שאלה, אז האם האירופאים הם טובה לישראל? זה טובה לישראל, אירופה. מה? טובה לישראל. אירופה? כן. זאת אומרת טובה. זה השאלה, לא יודע. האם אירופה צריכה להיות יותר מעורבת במזרח התיכון? והאם אירופה דואגת לזכויות אדם של ישראלים? האם אירופה עוזרת לשלום בין הישראלים והפלסטינאים? אירופה, כל העולם החופשי צריך להיות יותר מעורב בענייני המזרח התיכון לדעתי. כן? כן, וזה אומר... למה? כאילו למה... עד עכשיו כולם אמרו לא. לבוא במזרח התיכון ולא להיות מעורבים בדרום דארפור גם, כי אנחנו גרים כאן. לא, אני אומר גם. איזה כיף. אוקיי. זה לא סותר אחד את השני. אבל למה דווקא כן? כי עד עכשיו כולם אמרו לא. כי הם עושים בלאגן. לא, אני אומר, יש פה המון בעיות. אז אתה רוצה עזרה, כאילו. המזרח התיכון זה לא, אנחנו פסיק במזרח התיכון. מה עם סוריה? מה עם כאילו עם דאעש מאחורינו? נכון. אני רוצה להגיד משהו. טוב. אני חושב שעד עכשיו, בסופו של דבר, כל פעם שהייתה מעורבות, זה שימש תירוץ למעורבות ממניעים לא נקיים, ובסוף זה עשה רק יותר נזק מתועלת. בגלל שהם יותר בצד הפלסטינאית, או? לא, באופן כללי. הייתה נקייה משיקולים ענייניים, וכל פעם שאתה מתערב מבחוץ, אז אתה יוצר הרבה פעמים בלגן יותר גדול. ואם רוצים לעזור, אז צריך לעזור בצורה הומניטרית, או בצורה, אתה יודע, לא להתחיל להתערב בפוליטיקה, כי זה תמיד נגמר רע. מה זה בצורה הומניטרית? זה אומר לתת לפליטים שברחו מדאעש מזון ותרופות? זה הומניטרית. אבל לא להילחם בדאעש. לא להילחם בדאעש. אני לא חושב. לא להילחם בשער. לתת לפליטים, ללטף אותם. הלכו והורידו את סדאם חוסיין, והתוצאה היא הרבה יותר גרועה. נכון. אז מה הלקח מזה? אבל השאלה הספציפית זה על ישראל והפלסטינאים, אז נגיד, בעזה, הם שולחים טילים, אנחנו צודקים אותם. הם מעורבים יותר מדי. אבל למה הלכו ולהורידו את סדאם חוסיין? רגע, סדאם חוסיין הורידו בגלל שארצות הברית הגרידית רצתה נפט, אוקיי? אבל בוא תראה מה יש סיבה. כל פעם שמתערבים, בסופו של דבר זה מהווה תירוץ להתערבות משיקולים אחרים, זרים, זה בדיוק מה שאמרתי. אבל זה לא שיקולים זרים, אני מדבר על להתערב בשביל להציל חיים של עשרות אלפי אנשים. אז כל פעם שיגידו לך שעושים את זה, אתה תגלה שבעצם עומד מאחורי זה אינטרס אחר. אני לא מאמין בזה. ומה עם הקשר לישראל? מתערבים יותר מדי, לא צריך להתערב יותר מדי. למה אתה חושב ככה? אני כאן חושב שצריך להתערב. אני חושב שלא מתערבים מספיק. אוקיי, זה, אבל שמענו, כן, אבל למה אתה חושב שלא? למה אני חושב שלא? זה טוב, אמרת, כאילו... כי בסופו של דבר אנשים צריכים... אתה לא יכול להחליט בשביל אנשים אחרים איך לחיות את החיים שלהם. אנשים אחרים, כל עם וכל מדינה צריכים להחליט לעצמם את הגורל שלהם ולאכול את מה שהם בישלו. אבל רגע, אבל אתה לא חושב שנגיד עם עזה, שאולי הגזמנו? מה זה קשור לשאלה על אירופה? כי אירופה רוצה להתערב, נגיד. אומרים, הגזמתם, זה לא קשור לאם הגזמנו או לא הגזמנו, אני אומר שהם לא צריכים להתערב בכל מקרה. גם אם יש מקרה מאוד מאוד ברור שמישהו הוא לא בסדר, אני לא חושב שהדרך הנכונה היא על ידי התערבות. זה לא עוזר. אוקיי. זה לא משנה אם זה אנחנו, או סדאם חוסיין, או דאעש, או אסד, או פלסטינים, זה לא משנה. כל ההתערבויות האלה בסוף נגמרות רע. אני חושב שיש מקום להתערב גם העניין של הפלסטינים, אבל צריך להיות מאוזנים. רוצים להתערב על מה שקורה בעזה, אז שגם יתערבו ויפרזו את חמאס מנשקו. שלא יתערבו רק ויגידו, אוי, אתם הורגים פלסטינים, אתם הורגים אלפי פלסטינים. כאילו שתהיה התערבות מאוזנת. אז זה שיש את אונר"א למשל, שמסייעת אך ורק לפליטים פלסטינים ולכל הצאצאים שלהם, בעוד שבכל הפליטים האחרים בעולם יש רק, בסדר, אבל זו דוגמה, זה אותו עיקרון. יש רק סוכנות אחת שמטפלת בכל הפליטים בעולם, היא מטפלת רק בדור הראשון של הפליטים באמת, ורק למשך 10 שנים. והקימו סוכנות נפרדת רק לפלסטינים, לעולמי עולם שומרים אותם במעמד של פליטים. מה, זה לא מניעים פוליטיים? זה לגמרי מניעים פוליטיים, כי יש... אז כל ההתערבויות האלה בסופו של דבר יש להם מניעים פוליטיים ולא מניעים נקיים, והם רק עושים יותר נזק, זה הדעה שלי. אני חושב שאם רוצים כן להתערב, זה צריך להיות בצורה מאוד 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 פסיבית, זאת אומרת, אם מדינה יש לה עמדה מוסרית מסוימת, אז אומרים, מדינות אחרות שהן דיקטטוריות או שלא שומרות את זכויות אדם או משהו כזה, אז להטיל סנקציות, או לא לקיים איתם קשרי מסחר, אבל לא להתחיל לשלוח צבא
לעשות איתם כל מיני צעדים שהם מדי זה. שאלה, אז האם היחסים עם אירופה זה עוזר לישראל או לא עוזר לישראל? רגע, ויש שאלות ספציפיות שנתנו לי, זה לא שלי. אז האם אירופה טובה לישראל? האם אירופה צריכה להיות יותר מעורבת בעניינים של ישראל ושלום עם פלסטינאים, אם הם עוזרים בכלל? יחסים עם אירופה עוזרים, כמו יחסים עם כל מדינות ידידותיות שעוזרות, והתשובה היא, אם הם יכולים לעזור, לקרב, שיעזרו. בינתיים אני לא רואה שזה מצליח להם. אוקיי, למה? למה אתה חושב? אני חושב שהם לא באים ממקום לגמרי מאוזן. יש להם איזושהי פרספציה שאנחנו החזקים ואנחנו לכן, אתה יודע, עושים משהו לחלשים. ואז אתה בא מעמדה קצת, אני חושב, מוטה. אז אני חושב שזה קשה להם להיות מאוזנים. אם אתה מסביר, נגיד שאתה מסביר לאירופאים, למה זה לא נכון? הם צריכים לדעת שכל ישראלי, לדעתי שתשאל, מעוניין באמת להגיע להבנה ולהסדר של שלום. אנחנו לא מצליחים לייצר את השותפות בצד השני לצערנו הרע, ואנחנו אגב כך גם לא מוכנים לסכם את שלום האזרחים, והרי כולם רואים מה קורה מסביב, נכון? מבחינה ביטחונית. אם יש מישהו שם שיודע לייצר את האינטרס המאוזן הזה בשני הצדדים, שיבוא ויעזור. אוקיי. אז פשוט אתה חושב שמה שהם לא עושים זה לא יעיל ולא... אני חושב שזה בינתיים לא יעיל, נכון. האם אירופה זה טובה לישראל? לא מבינה את משמעות השאלה. מה זאת אומרת אם אירופה טובה לישראל? באיזה מובן? אני חושב שהיחסים שיש לנו עם אירופה זה טוב לישראל והמעמד שלנו בעולם. אני עדיין לא יורד לסוף דעתך, אני צריכה שתסביר לי. אוקיי, רגע. אני אשאל את כל השאלות ואז נעצר משהו. האם אירופה צריכה להיות יותר מעורבת במזרח תיכון והבעיות פה? האם אירופה דואגת לזכויות האדם של ישראלים? והאם אירופה עוזרת לשלום בין הישראלים והפלסטינאים? אז כאילו בסכסוך פה, האם אירופה זה דבר טוב, עוזר? המעורבות של אירופה בסכסוך, כן. כל מי שיהיה מוכן להיות מעורב בסכסוך ולעזור לנו לפתור אותו. אני חושבת שמבורך, ואני חושבת שאחת הבעיות שהעולם לא מספיק קשוח עם ישראל. ובעיקר לאירופה, לכל אחד יש את הזיכרונות ההיסטוריים שלו. גרמניה מסיבותיה במידה רבה של צדק מפחדת להביע דעה נוקשה וחד משמעית כלפי ישראל. הצרפתים מיד מאשימים אותם באנטישמיות. אז לאירופה יש בעיה עם ישראל, אבל לטעמי אם אירופה הייתה יותר נחרצת, הם היו יכולים לעזור לנו יותר. אוקיי, ואת באה ממוצא אירופאית, אני מניח? כן. מאיזה אזור? אולי ממזרח אירופה. אוקיי, לא בדיוק אותה האזור, אבל בתור אירופאי, את רוצה שאירופה תהיה יותר מעורבת? אני חושבת שהעולם היום הוא גלובלי, וכולם מעורבים אצל כולם במידה כזו או אחרת, ויש מקום לאירופה על להביע את דעתה, וגם לנקוט באמצעים כדי לכפות על ישראל מהלכים, ולא... איזה אמצעים? לדוגמה? גם של חרם. אוקיי, אפילו, עד כדי כך, וואו, כן. אוקיי. טוב. רואים את הזה. אוקיי, האם אירופה זה טובה לישראל? האם אירופה? זה טובה לישראל. אירופה טובה לישראל? כן, כאילו יחסים עם אירופה או האיגוד האירופאי. אם יש משמעות ליחסים טובים עם אירופה? כן. בטח. אוקיי. האם אירופה צריכה להיות יותר מעורבת במזרח תיכון? כן. באיזה בחינה? כל מה שקורה בעולם עם... הנה יואב, זה שנייה מוכן, ממש. לך תשאל אותם, אתה יכול לשאול. לא, תחכה פה עדיף. כל מה שקורה עם דאעש וזה, כן, צריך לשים לזה סוף. אוקיי. האם אירופה... וגם בסכסוך הישראלי-פלסטיני. גם? אוקיי. האם הם עוזרת בסכסוך הפלסטינית-ישראלית? לא מספיק. למה? מה הם צריכים לעשות? מה הם צריכים לעשות? זה קטונתי.
אבל יש אנשים שזאת העבודה שלהם, קמים כל בוקר, באים לעבודה, מקבלים משכורת, שיחשבו, אם הם שם בשביל לחשוב. הם לא חייבים, אני חושב שזה לטובת כל העולם, שאם הם... שיעזרו יותר. כן. אוקיי. אתה חושב שאירופה דואגת לזכויות או לצרכים של ישראל? או הם יותר בצד של הפלסטינאים? אני חושב שזה אינדיבידואלי, כל בן אדם שם בא עם אג'נדה משלו. אוקיי. אני לא יודע אם יש משהו גורף, קשה לי להגיד. אוקיי. האם אירופה זה טובה לישראל? לא. למה? אתה יודע מה? אולי עוד שנה, שנתיים. מה זאת אומרת? השאלה הייתה, האם אירופה טובה לישראל? כן, יש עוד שאלות שכאילו קשור לזה, אבל כן. אני חושב שהבעיה המוסלמית שיש באירופה, לא נראה לי צריך להרחיב עליה כל כך הרבה, די תהפוך את אירופה כמעצמה שתאבד את הצביון התרבותי שלה, האותנטי שלה, בשנים הקרובות, אלא אם כן יעשה משהו. ואני חושב שהיא תהיה טובה לנו בכך שהם פשוט יגידו, וואו, שיט, היינו צריכים להקשיב לישראל. אוקיי, כן, שמעתי את זה הרבה, אז כאילו, כרגע, אם אני מבין... כרגע יש לנו בני ברית ומאחלה וכולנו שמחים וזה, אבל תכלס, יש להם את הצרות של עצמם לאיחוד. אני לא חושב שאנחנו בראש מעיינם. אנחנו ראש מעיינם. אוקיי. אבל שוב, אני לא כזה פוליטי, לא כזה מבין, זה מה שאני קצת קורא ורואה. רגע, אם אני מבין נכון, שאני מתרגם כאילו מי שצופה, זה כרגע האירופאים הם יותר פרו-פלסטיניים. כרגע זאת התחושה שיש לי מה-news outlets. ובגלל שהאלימות שהמוסלמים עושים שם, אז לאט לאט הם יהפוך אותם להיות, כאילו להבין אותנו יותר. הם יבינו שהם עשו טעות. אוקיי. מה, לקבל אותם בכלל, או...? אפשר, תראה, אירופה ככלל זה קצת קשה להגיד אירופה, אבל לדוגמה, אנגליה למשל אכלה אותה. כאילו, אכלה פתחה. אנגליה... בתור מישהו שגם מכיר אנשים מאנגליה שדיברתי איתם והיו חברים וזה, פתחה את שעריה באופן פתוח לגמרי, הייתה והינה עדיין מדינה קצת חסרת חוט שדרה בנוגע להגירה שכזאת, והיא לגמרי נדפקה. אבל לעומת זאת... כמו מה? תן דוגמה מה אתה מתכוון. שרחובות שלמים ושכונות שלמות נהיו מוסלמים, ושינו את השמות של הרחובות לשמות של נביאים מהאסלאם, שזה בסדר להתבולל, זה בסדר לקבל, זה בסדר לחבק, אבל הוויתור של התרבות האנגלית עצמו, בשביל זה היה לפי דעתי טעות, והם אוכלים אותה עכשיו. לעומת זאת צרפת שמוציאה חוק נגד לבישת בורקה בבתי ספר, זה כבר, אוקיי, זה אנחנו מדינה חילונית, ואתם לא תעשו את הדברים האלה, זה כבר, אז להגיד אירופה, זה שאלה קצת מכשילה, כי אירופה זה... כן, כל מיני מקומות. אוקיי, הלאה, רגע עם זה. האם אירופה צריכה להיות יותר מעורבת במזרח התיכון ובעניינים בין ישראל והפלסטינאים? תראה, אני לא כל כך אוהב בכלל את ההתערבות של העולם. אני לא כל כך מבין איך מדינה שלא קשורה לפה יכולה להביע דעה. אתם צריכים לעשות ככה. בואו תגורו פה כמה שנים, ואז תגידו לנו מה אנחנו צריכים או לא צריכים לעשות. זה איזושהי רמה של צביעות וחוסר ידע, שמאוד קל להביע אותה מרחוק, ועל ספסל כזה נוח. לא, אני לא חושב שצריך להיות התערבות. ואם אירופה עוזרת לשלום בין הישראלים והפלסטינאים? לא שידוע לי, אני יודע על כמה יוזמות ומאמצים של גרמניה ועוד כל מיני ארצות פה ושם שקראתי בעבר שנתנו לי תחושה חיובית לגבי הסכסוך, אבל בגדול לא מרגיש כאילו יש הרבה מאמץ מבחינתנו. רגע, השאלה, האם אירופה זה טובה לישראל, כאילו יחסים בינינו? האם הם עוזרים עם התהליך השלום? הם רוצים לדעת? הם צבועים, למה?
למה? כי עכשיו האסלאם משתלט על אירופה, ותראה מה הם עוברים. הם כל הזמן לנו נתנו בראש, למה אנחנו נלחמים נגד החמאס, למה נלחמים עכשיו הם סובלים בעצמם. עכשיו דאעש, כל המוסלמים משתלטים על אירופה, מה הם יעשו עכשיו? אני שואל אותם מה הם יעשו עכשיו. אני לא יודע אם הם לא יכולים לענות. תפנה להם את השאלה. אוקיי. אין, אני יודע דבר אחד. מה? לא כל המוסלמים טרוריסטים, אבל כל המוסלמים, כל הטרוריסטים מוסלמים. מסכים איתי? דאעש זה מוסלמים, חמאס זה מוסלמים, חיזבאללה זה מוסלמים. תראה לי ארגון אחד טרור שהוא יהודי, תראה לי ארגון אחד טרור שהוא נוצרי. זה יגאל עמיר שרצח את רבין. יגאל עמיר, הוא לא עשה מצווה. רגע, הוא עשה מצווה? זה גם סוג של טרוריזם. רגע. מה ההבדל? יגאל עמיר, הוא קבוצה או שזה בן אדם אחד חולה בראש שהלך יעלה בזה. אני מדבר איתך על... יש גם הקבוצה הזו שהם נגד שיהודים ולא יהודים... עזוב, מה שקורה היום. דאעש זה מוסלמי, חמאס זה מוסלמי, חיזבאללה זה מוסלמי, נגמר העניין. זה הטלפון. אוקיי, אז השאלה זה על אירופה אבל, זה לא... על אירופה שאלת, עניתי לך, מה אתה רוצה לדעת? תשאל זה כולם מוסלמים. תשאל מה רצית לשאול, תענה לי. אוקיי, רגע, יש לי עוד שאלה. רגע. איזה עדות אתם? איזה עדות אתם? אנחנו ישראלים. כן, אבל מאיזה מוצא? ההורים שלנו מאיראן, מפרס. איראן? גם? גם? לא, אוקיי. כי בדרך כלל המוסלמים באירופה, מוסלמים בעולם המוסלמי, הם בטוחים שאתם בצד שלהם. המוסלמים היחידים הטובים שאין להם שנאה כלפי יהודים זה באיראן. לא מדבר על הממשלה, אני מדבר על האזרחים. אוקיי. אני יודע שהמוסלמים בצרפת, המוסלמים בטורקיה וכל אלה זה אנטישמים. באיראן לא. באיראן לא. יש לנו משפחה שם.